שלום לכולם, כאן השדוסקופס. היום הבאתי לנו קומנטרי בנושא קצת חשוב לדעתי לערוץ שלנו, והוא בעצם הרעיונות של הוידאוים, רעיונות בעצם לסרטונים. מה אתם רוצים שאנחנו נעלה? אנחנו כרגע, אנחנו עושים את זה על בליינד, בעצם על עיוור. אנחנו לא 100% יודעים מה אתם רוצים שאנחנו נראה לכם, מה אתם רוצים בדיוק לראות. אנחנו יודעים שאנחנו מביאים את התוכן שאנחנו מעלים בערוץ שלנו. וזה לא בעיקר מה שאנחנו רוצים להביא, אנחנו רוצים להביא לכם דברים שגם אתם מבקשים, שאתם לא רואים בכל מקום אחר. אז תגידו לנו איזה דברים אתם רוצים לראות, מה אתם רוצים לראות, נגיד מיינקראפט, אם אתם רוצים לראות טקית, בלטס פלייס כלשהם, אתם רוצים לראות איזשהו לטס פליי של משחק חוץ ממיינקראפט, חוץ מפרוטוטייפ וכל מיני משחקים שאתם מכירים. אולי בכלל אתם רוצים משהו על משחקים שאנחנו בכלל לא מכירים. תנו לנו הצעות, תנו לנו רעיונות שאנחנו נעזור, בעצם, שיעזרו לנו באמת לשפר את האיכות של מה שאנחנו מעלים. אנחנו באמת רוצים שאתם תקבלו את מלוא העוצמה של הערוץ הזה, את מלוא ההנאה בערוץ, ולא רק משהו שאנחנו מביאים בערוץ שלנו, שאתם כבר ראיתם ויכולים לראות כל יום בערוץ שלנו. תנו לנו רעיונות לעלות לפה. נגיד, כמו שאמרתי, אולי let's plays כל שם שאנחנו רואים משהו שאנחנו לא מכירים. איזה שהם וידאוים עם משימות, אני יודע, וידאוים משותפים. אנחנו נעשה בעיקר כנראה בשבתות, אנחנו עוד לא התחלנו את זה, אבל נעשה בשבתות קומנטר משותף. אנחנו מנסים להתארגן על זה, ברגע שזה יהיה מאורגן מספיק אנחנו נתחיל לעשות את זה, כי פשוט אתם יודעים, יש את העניין של הלימודים, את העניין של העבודה שלי, אני מדבר, את העבודה שלי בעצם שאני עובד מדי יום כמעט, וכן, תנו לנו איזה שם משהו שידרבן בשבילכם, משהו שאתם תאהבו, משהו שלא רק אנחנו חשבנו שהוא טוב, אלא שאתם חושבים שהוא טוב, ובאמת תאהבו תרצו לחזור לצפות, כמו איזושהי תוכנית ריאליטי, כמו איזושהי תוכנית, לא ריאליטי אפילו, אתם יודעים, תוכנית שמתמשכת ואתם כאילו, וואי, מה יהיה בפרק הבא? מה הולך לקרות בפרק הזה? מה הולך לקרות אחרי פרק הבא והבא ואחריו? אני חשבתי על כמה פרויקטים, אבל אני לא אגלה אותם כרגע, אני רוצה להציע אותם קודם כל בערוץ שלנו. אני לא יודע אם זה יעבוד, אני לא יודע אם זה יצליח, אבל זה עבודה רבה והשקעה, וגם בקרוב, על פי מה שאנחנו רוצים לעשות, יש איזשהו פרויקט קטן של ערוץ שנקרא The Intage, שהוא נתן רעיון ואני רוצה לנסות את זה. לא רק אני ועוד כמה קומנטטורים, זה כן. זה הולך להיות לא רק קומנטטור אחד או שתיים, זה הולך להיות כ8 קומנטטורים מאלה שאתם מכירים. יתאחדו לעשות משהו קטן, וזה לא ערוץ חדש, אלא סדרת וידאוים קטנה. אתם תראו למה אני מתכוון, אני לא הולך לגלות על מה זה ועל איזה משחק. זה עד כאן. כמו שאמרתי, אם יש לכם רעיונות כלשהם, רעיונות טובים, רעיונות שלא חשבנו עליהם, לא חשבנו לעשות אותם, שימו לנו אותם בתגובות, תגידו לנו, תפנו או אפילו תפנו לאחד מאיתנו ותנו לנו אותם. ואנחנו נשתמש בהם, ניתן לכם קרדיט או משהו ונגיד תודה כהוקרה. וזהו, אם אתם נהנים מהווידאו הזה פה, תנו סאב ולייק לערוץ פה בנובל HC. אם אתם רוצים, כנסו לערוץ שלי, תבדקו מה יש לי שם, אם אתם לא מכירים אותי, ששמי הוא שדוסקופס, אני ארשום בתיאור את כל הערוצים של כולם, אם תרצו בכלל לבדוק. וזהו, אני הייתי השדוסקופס, זה הסרטון שלי בבלק אופס, אני מקווה כבר לראות את הבלק אופס החדש בקרוב. הייתי השדוסקופס, over and out. ומצטער אם אמא שלי צעקה לכם ברקע ושמעתי את צעקות של אמא שלי תוך כדי שאני עושה את הקומנטרי. לפעמים אי אפשר להשתלט על זה, מצטער. ויאללה, תנו לנו איזה שהן הצעות להתראות.